שלום לכולם, כאן רוי דה פרו בסרטון חדש, והיום חזר הזומבית, והזומבי כמו שאתם רואים אשכרה, אז אני עומד לקנות אחד מהם. אם אני אקנה את הזומבית אז לא יהיה לי מספיק לבטל פס, אז אני אקנה פשוט רק את הזומבי. בוא זה המוח שלו יוצא. טוב יאללה. ג'י, כאן איתי חברים. אל תשכחו סאב ולייק לרוי דה פרו. יאללה בואי נעשה אותו. מה, איזה באג זה מראה שאני איתה. בוא נראה איך הוא. במשחק. ואני אחזור אליכם. אוקיי חברים, כמו שאתם רואים, ככה הוא במשחק. אחלה סקין באמת. וגם יש לו עוד סטייל, אבל לדעתי זה סטייל יותר יפה, ואני אחרי זה בכל זאת אראה לכם את הסטייל השני. אוי יפה, גם עם הריפר והסטיק הזה הוא יפה. ועכשיו בוא נראה את הסטייל השני. וואו חברים, הנה הסטייל השני. כמו שאתם יכולים לראות שזה מגניב הוא גם. באמת שאחלה סקין. רציתי את האמת לקנות אותו גם פעם שעברה שהוא יצא, אבל היה לי מספיק ויבוקס או משהו, עוד לא קניתי. וואל הנה עכשיו אם אתם רוצים לקנות אותו הוא עכשיו בחנות, היום ב-20 אם אני לא טועה. אז זהו. יאללה ביי.